אז מה קורה חברים, אנחנו בחלק הראשון בברול סטארס. היה לי 2,000 גביעים, אבל נאלצתי להתחיל את המשחק מההתחלה כדי לשחק איתכם ביחד. אני מתחיל את זה מחדש. כמו שראיתם, הפרסומת של המשחק, אני נוהג לפני משחקים חדשים לתת פרסומת די קצרה. חיים הולכים כבר. מה קרה נפתן? לא. לא, והפסילו אותי. בואו נאסוף את המטבעות. הנה הוא פה. אי אפשר לעבור את זה, נכון? והמשחק נגמר. הם מנצחים אותנו, זה לא טוב. בואו נעשה עוד משחק. חברים, הקץ לפלור כאן. שיט, יורדים לי חיים, יורדים לי חיים. הוא מחסר. הנה תוספת בחיים. הוא לא עוזר לנו בכלל, זה שנמצא שם. הנה השניות. ואנחנו מנצחים את זה. יש. Let's do this.
שאלנו אותו הוא יבוא משכמה והמשחק נגמר ואנחנו מנצחים גם את השלב הזה חברים, נקווה שנהנתם מהפרק הראשון. יאללה ביי.